ביקורת היא דבר ראוי, בלי ספק, אבל השאלה היא כמובן באיזה עיתוי היא נאמרת ומהי כוונתו של מי שמותח את הביקורת. הנה למשל מה שהיה לשחקנית ענת וקסמן לומר על המחאה החברתית שהצעירים מובילים. אני חושבת שזה חשוב, אבל אני חושבת שגם אנשים צריכים לבוא, לדבר עם עצמם קצת, ולא רק להגיד אנחנו, כל אותם אלה שיושבים בבית קפה ומסתכלים על העול שלהם ומדברים על זה ונוסעים לחול. אני חושבת שצריך לבטל את האוברדרפט, משם זה מתחיל. אל תיתנו לאנשים לחשוב שהם יכולים לחיות. כל האנשים שיושבים בבתי קפה, אני מרוויחה הרבה יותר מהם, אני לא יושבת שם. הם מסתכלים על אנשים אחרים עובדים, אנשים אחרים יושבים באוהלים. תצאו לעבודה, תעבדו קשה, עכשיו אני לא מזרחית ואני לא אשכנזית, אני מעורבת, אבל אני חושבת שקודם כל, ואני גם לגבי עצמי עושה את זה, כשאני שואלת שאלות, אני באה בטענות כלפי עצמי. תשאלו את עצמכם איך אתם חיים, ומספיק עם החוץ לארץ, ומספיק עם בתי קפה, ומספיק עם המותגים, ומספיק, זה קורה בתל אביב ורוטשילד, אזור שלא מתקרבת אליו גם כשאין אוהלים, בגלל הדבר הזה. שלום לך ענת וקסמן. שלום. זה היה אמירה אחרי מחשבה, זו הייתה פליטת פה, מה זה היה? זה היה קודם כל בפרמיירה מאוד חשובה של הצגה שאני משתתפת. הצגה אגב יוצאת מן הכלל, סוף טוב, עשית תפקיד נפלא, אבל אחר כך... תודה. אתה היית באותו יום, נכון? נכון. ההתרגשות הייתה מאוד גדולה, אני חשבתי שאני הולכת לדבר על ההצגה ועל האירוע, אבל התקילו אותי. עכשיו, כמו שזה נראה מהצד, זה נראה רע מאוד עם כמעט שיקורה, עם הכוס פלסטיק, עם היין הזול הזה, שהוא בין יין למיץ ענבים ששותים בפרמיירות. וזה נראה זחוח, מהצד זה נראה לא טוב, אבל זאת לא הייתה הכוונה, כי אני מאוד בעד המאבק, ואני תומכת בו. עכשיו, אני גם לא מכירה את כל התמונה, אני לא מעורה, צער עולמי, תל אביבית, מה לעשות? אבל תשמעי, קודם כל ביקורת, מותר למתוח ביקורת. אז אולי לא היא צריכה להיבהל, ממה נבהלת? מהתגובות על מה שאמר? מאוד, אני ידעתי שאני עושה משהו שיחזור אליי, אבל לא תיארתי לעצמי עד כמה. וזה לא נעים, ואני מוצאת עצמי מתנצלת ומסבירה עכשיו כל הזמן, ולכן באתי. קודם כל טוב שבאת, אבל בואי ננסה עכשיו באמת להבין מה עכשיו, בלי כוס יין ביד, את חושבת. האם המחאה הזאת היא הוגנת, היא ראויה, ואולי יש לך ביקורת על מי שמובילים אותה? תגידי לנו. אני חושבת שזה מאוד ראוי ונהדר מה שקורה בצבעוני ושצעירים מובילים. זה דבר שלא קרה כאן. משהו מאוד חילוני ומחף מכל עמדה פוליטית, מכל השכבות. הנהירה הזאת אחרי, אני לא חושבת שהם תיארו לעצמם שזה מה שיקרה. ויש לזה המון כוח ויש למה לטפל. הבעיה שלי הספציפית זה עם האזור שבו זה התחיל, זה הכל. שזה המעוז של כל מה שאני לא מאמינה בו. בתל אביבי מבחינתי. למשל, תסבירי לי, אני מבין שאת אומרת באזור שאת גרה, זה האזור שקרוב לרוטשילד, ובאמת בתי הקפה מלאים שם, והמסעדות מלאות שם, אז אולי מה, מי שמובילים את המהלך הזה, אולי אחד בפה ואחד בלב, או שככה זה קורה. בבוקר מפגינים, ואחרי הצהריים הולכים לשתות כוס קפה ובית קפה. אני כבר לא יודעת, אין חוקים לדבר הזה, וזה משהו שאף פעם לא ראינו פה. לכן ההתייחסות היא מבולבלת ולא עקבית, ומנסה להבין, אבל כחברה, אנחנו הפכנו לחברת שפע. זה מין פרדוקס כזה, כי מעלים את המחירים, ככל שמעלים יותר, אתה רואה מולים מלאים, הג'יפים, למה ג'יפים בכל מקום? איפה אנחנו חיים? בכפר? מה זה אני לא יודעת, אנחנו חיים מעל הפופיק של עצמנו, ואני מכלילה את עצמי כנראה. תראי, רכב שטח, ג'יפ זה רכב שטח, וכשאתה גר באוהל, אז רכב השטח שלך הוא ג'יפ. בוודאי, ואתה חי בשטח. מאוד הגיוני. זה לא משנה, אבל תמיד שברגעי משבר אתה צריך לשאול גם מה קרה לנו כחברה, בממשלה שצריכה פה לתת הרבה מאוד תשובות ולעשות מהלכים. מול הפגנה כזאת אי אפשר להישאר אדישים. אני מצטערת, זה לא קרה כאן אף פעם. ובטח שאני בעד, גם אם לא נוכחת שם כי אני עסוקה בערב, אז ליבי עם האנשים, ומה שעשו בתוכנית קצת לא יפה, קצת התקלה, בזווית מכוערת, ולא הכניסו את כל מה שאמרתי, ואני בהחלט בעד. זאת אומרת, נסכם את הדברים כך, שמותר למתוח ביקורת, אבל יש לי איזו תחושה שאת מתחרטת על מה שאמרת.
על איך שאמרת. תוך כדי זה שדיברתי התחרטתי. על מה אתה מדבר? אמרתי, אני נכנסת עכשיו, אני קוראה לעצמי בור מאוד יפה ונכנסת. לא תיארתי לעצמי מה עומקו, מה הריח, וכמה זמן אני צריכה לשהות בו. אני רוצה לצאת משם, לא נעים לי, אני בעד המאבק הזה, ואני מאוד מקווה שיקרה פה משהו, כי מאוד מאוד מדאיג מה שקורה במדינה הזאת. מאוד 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 מדאיג. ענת וקסמן, אין ספק שאת אישה אמיצה, וטוב שבאת אלינו להבהיר את הדברים. תודה רבה לך. אני מאוד שמחה שהזמנת אותי, תודה. להתראות.